ובחנוני נא בזאת אמר השם צבקות, אם לא אפתח לכם את ארובות השמיים ואריקותי לכם ברכה עד בלי די. מה זה מעשרות? מחלוקת. 10% או 20%. למה כתוב מעשר? תעשר בשביל שתתעשר. זאת אומרת, עין רעה, אומרת הגמרא, עין רעה זה מי שנותן 9% מהרווח שלו. גם 9.9 זה עין רעה. הרוויח 1,000, קיבל מתנה עכשיו 1,000, קיבל אני יודע מה שם איזשהו, מזכורת נקי נשאר לו בנטו, אחרי הנסיעות, אחרי הזה, והזה נשאר לו 7,000, אם ייתן פחות מ-700,699, אינו צרה ורעה היא כלפי זולתו. ככה אומרים רבותינו. זה קיבל 7,000, אבל מה עשה? לא קיצץ מהם לתת לאחרים. אומר הקדוש ברוך הוא, וזה לא, לא הגדילנו. זה אני לא אגדיל אותו. למה? מי פה עובד גנן, או שפעם חתך איזה ענף? יש פה מישהו כזה? שחותך ענפים? מקצץ ככה, עושה גיזוזים? אישי, ראית פעם גזע עם איזה ענף שיוצא? ראית מה קורה לענף שככה גוזרים אותו? מה קורה לו? גוזרים אותו, נופל, נכון? מה נשאר? חיתוך, נכון? שים לב שיש פה חיתוך, יוצאים לך בו בזמן 2 חדשים. אומר הקדוש ברוך הוא, שאתה תוריד מעצמך, אני אוציא לך 2 חדשים במקום אחד. שימו לב, יש סבא, אחד שלך, שכן שלי, שיהיה בריא, יש לו גבות, זה כמו אנשים שעושים מלחמת ריסים, נכון? ראית? זה כמו הכובע שלי, יש לה כזה טריס. כן, אתה רואה, בפרופיל, יש לה ככה, יוצא לה כזה, כמו הכובע של נייק, ככה יוצא לה כובע, זה כן. ויש, אתה רואה, זקנים עם גבה, שיהיו בריאים, מה זה גבה? פוני של אריה. הגבה שלו עושה לו ככה, הוא עושה על הבוקר את ה... כמו, כן, כמו פוני. למה? אומרת הגמרא, זה בצעירותו נגע בגבתו. שאדם נוגע בגבה שלו פעם אחת בחיים גוזר, ידע לך, אם לא היית נוגע בפעם אחת, היא הייתה נשארת תמיד אותה גבה. מגיע לאיזה אובי? שרת באובי. מה קרה שעכשיו היא כל הזמן גודלת ומתפתחת כמו פטריה? אתה הורדת אותה. כל דבר שאתה תוריד, הוא יגדל ויצמח. יש אנשים שהגיעו למצב ש... תראה, הם בחורים. כן, ההוא עם הגבות המחוברות, דולצ'ה גבות, איך קוראים לו? הוא שם, אבל לא משנה. יש זמר אחד, בן פורת יוסף, כל תמונה שלו, כל יום הם עושה גבות. למה? פעם אחד נגע, ייגע כל החיים. למה? במקום שאתה מוריד, משם צומח וגודל. אז שתדעו שמעשר זה דבר חובה, זה דבר קדוש, מבורך, ותדעו לכם, אל תהיה חסיד, אומרת הגמרא עם מצוות מעשר. יש כאלה חסידים, לא, אני לא בוחן את השם, אני מאמין בהשם, אני מת על השם, רבנו, לא עושה מבחנים להשם, בוטח בהשם. אומר הקדוש ברוך הוא, לא, אל תהיה חסיד מדי ואל תהיה צדיק מדי. ובחנוני נא בזאת. אני מרשה לך לבחון אותי. תעשה לי מבחן. אם אני לא משיב גמול, על מי שמלווה נותן. אבל זה לא הלוואה שאליה דיברנו, ומי שרוצה לדעת, מי שנותן 10% מהרווח שלו, אז הוא בגדר של עין בינונית. מי זה עין טובה? מי זה עין מבורכת? נותן 1/5 מכספו. נותן חומש, נותן ומבורך. זה אומר השם, זה נקרא מעשר תעשר, פעמיים 10, כדי שתתעשר. מאיפה יודעים ש1/5 זה הברכה? כמה אצבעות יש ביד? כמה? למי שלא נחתכו לו. כמה אצבעות יש ביד? 5. 1 מתוך 5, כמה זה? 1/5. כמה זה באחוזים מתוך 100? 20. כמה ידיים יש לאדם? 2. יפה, 2. שתי ידיים, כמה אצבעות יש בהם? כמה זה 2 מתוך 10? 20.
מתוך מאה. רבותיי, כמה לוחות ברית יש מעלינו? 2. כמה דברות? 10. כמה זה? 5. וככה הלאה, הלאה, כמעט בכל דבר מבורך, תמצא שחמישית ממנה נותן ומפריש משלו לאחרים.